אסור לחלק ב-0, לכן תחום הגדרה x שונה מ-0. מצא את שיעורי נקודת הקיצון של הפונקציה וקבע את סוגן. מציאת נקודת קיצון, גוזרים ומשווים ל-0. אז קודם כל בוא נגזור את הפונקציה. נגזרת של 4x זה 4. נגזרת של 9 לחלק ל-x, אנחנו נעשה את זה לפי פונקציית מנה. נגזרת של המונה זה 0 כפול המכנה, פחות נגזרת של המכנה כפול המונה. כל זה לחלק למכנה בריבוע. ונגזרת של מינוס 20 זה 0, אנחנו לא נרשום את זה. רק את השבר הזה אנחנו רק נכתוב יותר יפה. זה 4. פה יש לנו 0 כמובן, פה יש לנו 9, אז זה מינוס 9 לחלק ל-x בריבוע. עכשיו אנחנו צריכים להשוות את הנגזרת ל-0, כי בנקודת קיצון תמיד הנגזרת שווה ל-0. השיפוע שווה 0, כלומר הנגזרת שווה 0. את זה אנחנו נעביר אגף ונשנה לו את הסימן. ופה אנחנו נכפיל את שתי אגפים ב-x בריבוע, כדי לצמצם פה. נחלק ב-4 ונקבל ש-x בריבוע שווה